ערב טוב לכם, יום השואה והגבורה, מציינים אותו גם בערוץ 20. נמצא איתנו, תציג את עצמך, הלל. הלל ביטון רוזן, כן, כתב הערוץ שלנו. עידית סילמן. שלום. שלום, מה שלומך בימים אלה? בסדר גמור, משתדלים, ימי קורונה, אבל הכרת הטוב יש. יום השואה, מה אומר לך? יום השואה, תראה, זו משפחה אחת שמגיעה ממרוקו, אחת שמגיעה מפולין, כאלה שבאמת חוו את זה ברמה הקשה יותר, כאלה שחוו את זה ברמה של האנטישמיות יותר, אבל באמת לא מחנות ולא אותם סיפורים באמת קשים של גלות, מחנה, השמדה, אבל כן, זה בכל משפחה. אני חושבת שאותם מספרים גדולים, קשה לנו לתפוס אותם, וככל שאנחנו גדלים... אתם בעצם שלכם מצפון אפריקה, בגלל זה מעניין אותי. הלל, מה אומר לך יום השואה? יום השואה, ובכלל כל השבוע הזיכרון הזה, ברמה האישית, זה מה קרה לפני שהייתה לנו מדינה, ומה קרה לאחר שהייתה לנו מדינה, מה המחיר הקשה שספגנו בגלות, ומה המחיר המאוד קשה שאנחנו סופגים עדיין בארץ ישראל כיהודים. וכמובן שלאחר מכן לא לשכוח שיש גם את יום העצמאות, שבסופו של דבר אנחנו גם צריכים לעבור מעצב לשמחה. ומותם ציוו לנו את החיים. כן, אני היום יצא לי קצת להתווכח בטוויטר, אני יודע שזה מעניין אתכם. באופן עקרוני, צופים יקרים, אני כתבתי על עיתון הארץ, כי אני גם לכם אומר את זה, גם להחידית וגם לך הלל. כל השנה עיתון הארץ, בחלקים שונים שלו ובמאמרים, קורא גם לשר החינוך נדמה לי, נפתלי בנט בזמנו, קרא לו נאצי, וכל ישראלים נאצים, ודווקא עכשיו, כשאנחנו מגיעים ליום השואה, פתאום המילה נאצים נעדרת מעיתון הארץ, והוא עשה מקבץ כתבות שמראות רק את הטוב שיש אצל גרמנים, גרמני שהציל, גרמני שעזר, לולא התאגידים האמריקאים היטלר לא היה מצליח. אני אומר לעצמי, מה יש לאנשים האלה? אני לא משהו לא היו גרמנים טובים, אבל מספיק עם הבניולית של הרוע. הנאצים לא באו מהחלל החיצון, הם גרמנים שעלו לשלטון ועשו את הדבר הנורא הזה, ותפסיקו לשחק עם המשחקים האלה ותפסיקו להסתיר. עכשיו, מילא עיתון הארץ, אתם רואים אנשים שמגיבים ביום הזה, בעיניי הוא יום נורא. אין שום חוויה היסטורית דומה לזה. יונתן, בוא תתחיל, אני רוצה להראות פה כמה דוגמאות למה אנשים כותבים ביום הזה. יש לנו יונתן? בבקשה. אם יש לנו, אז למה אין לנו? או, לא משווה, רק מציינת עובדה. אתמול הוקמה ממשלה מושחתת בזבזנית, עם נאשם בפלילים, בראשה 3 נקודות. אתמול היה יום ההולדת של אדולף היטלר. עידית, תסבירי לי מה אני מפספס פה? נתניהו היטלר? אני חושבת ממשלת ישראל היא נאצית? מה אני מפספס? תראה, כל ההשוואה של הסממנים והשימוש במילים כמו השואה והשואה הארמנית, ומישהו שציין גם עכשיו, היום בבוקר, ראיתי איזשהו סרטון, קורונה מספר 14, שמדבר על זה שכל העולם עובד עלינו, ושאנחנו פשוט לא מבינים מה הולך כאן. אני חושבת שיש מוטיבים ויש מילים שהן שמורות באמת רק לשואה ולשואה הספציפית ולהגדרה שלה שבמהות שלה הכחדה של העם היהודי. כל דבר שמנסה לבוא ולהשוות או מתיימר לבוא ולהשתמש באותם מונחים, באותם מילים, אני חושבת שהוא חוטא למטרה, ולא רק חוטא למטרה, הוא עושה גם עוול גדול. אוקיי, בואו, זה נדמה לי סגן ראש עיריית חולון, נכון יונתן? מכירים את התהייה מה יקרה אם כל אנשים בעולם יקפצו בבת אחת? אז אותו הדבר עם 6 מיליון איש מתהפכים בקברם למראה הממשלה החדשה, 6 מיליונים, כמובן כל אלה שנרצחו בשואה האיומה. אני אומרת שצריך שכולם יקפצו על אותם ציוצים. סליחה, זו שירה כרמל, אוקיי, ויורידו אותם. כן, אני חושבת שצריך באמת לקפוץ על אותם ציוצים ולהוריד אותם לגמרי. אני חושבת שגם בתוך הרשת יש דברים שלא ראוי... מה זאת אומרת? יש דברים שהם מוגזמים. יש דברים שהם מוגזמים ולא ראוי שיהיו. ואני חושבת שכן, יש גם מוגנות ברשת מהעזיות האלה ומהדברים האלה, וטוב ויפה שעה אחת קודם. יונתן, יש לנו את הציוץ האחרון שרצינו להראות? רק ברוסית, תגיד, תראה אותו ברוסית, אני אקרא את התרגום בעברית. מה שכתוב פה, אם אנחנו נראה את הציוץ, אני רואה שהעסק פה איתי קצת, לכבוד יום השואה. הנה. יש לנו, זה סגן ראש עיריית חולון, מטעם ישראל ביתנו, מיכאל סוטובסקי. ומה שהוא כותב זה, עצוב באופן סימבולי, ממשלה שואתית ביום השואה. הלל, אולי אתה רוצה להגיד משהו על הדברים האלה. האמת, אין לי מילים, והרבע צד שיש לי שהוא ניצול שואה, אמנם לא נמצא היום בין החיים, ואני בטוח שואה מתבייש בדבר הזה.
וכמו שאתה אומר, באמת שבשיח הנלוז מאוד שנמצא בחברה הישראלית, ששוגרים ביטויים כגון נאצים על אנשים כאלה ואחרים, ושיש כל מיני גנרלים לשעבר שזיהו תהליכים לכאורה, זה נהדר ביום הזיכרון לשואה ולגבורה. אז שוב פעם, גם, לא רק ביום הזיכרון, אם היינו עכשיו נמצאים שיום הזיכרון לחיילי צהל, לצורך הדוגמה, היה קורה חודש אחורה, שאותה מפלגת כחול לבן קימה מסע ומתן עם אותם אלה שהיללו ושיבחו רוצחים, גם אז הם היו מסוגלים לעשות את זה? אז אותו דבר כרגע, אני חושב שאותם אנשים שמעזים לנקוב בשם נאצי כלפי יהודי שהוא נצר לשואת העם היהודי, לדעתי כל יהודי, פשוט בושה וחרפה. אני חושב שבכלל איך נבחר ציבור בוחר לנצל את היום הזה, באמת, כשיש ניצולי שואה שנמצאים מבודדים בבית שלהם, בריחוק פיזי וחברתי גדול מאוד בימים האלה, ובמקום לבוא ולהסתכל על המקום הזה, הוא בוחר להשתמש בציניות הפוליטית ועוד לחבר אותה לשואה. אז בואו, אני רוצה להראות לכם איזה סרטון, צופים יקרים, האסוציאציה היא על אחריותכם בלבד. יונתן, יש לנו? קדימה. קדימה. אני עזר לך. כן, הלל, מה אנחנו רואים פה? אנחנו בליל השבת הגדול, השבת שלפני ערב חג הפסח, מתהלך בחור בשם דוב, שכרגע לא ננקוב בשם משפחתו עד שהוא באמת יאשר לנו, פשוט הולך חזרה לביתו לאחר שהוא סעד את הוריו שהיו זקוקים לכך, ולטענתו, ללא שום ויכוח או עימות שקדם לשוטרי משטרת למה ישראל. למה הם עושים את זה? פשוט נהדף ונדחף בעוצמה ובחוזקה. כמובן שמשטרת ישראל מסרה לנו בתגובה שהיא סולדת מהאירוע הזה ומגנה אותו, והוא נמצא תחת חקירת מחש, אבל בעיניי הדבר החמור לא פחות מאשר התקיפה החמורה של אותו שוטר בודד, זה אותם כ10 שוטרים שנמצאים מסביבו, ופשוט מדלגים מעליו, ואף אחד לא מושיט לו יד לעזרה, אף אחד לא בודק מה שלמה, ומשיחה שקיימנו אותו לפני שעה קלה, הוא עד עכשיו פצוע וחבול גם פיזית וגם נפשית מהאירוע הקשה הזה. אני מקווה שבאמת ימצאו את הדין עם אותם שוטרים ושוטר בפרט. אני רוצה לעשות לכם הפסקה כי יאיר קאוס ממקור ראשון נמצא איתנו על הקו, הכתב הבריאות. אני תכף אחזור אליך הלל לדבר גם על הפוליטי. ערב טוב לך יאיר, מה נשמע? ערב טוב שמעון, בסדר גמור. מה שלומנו, מה מצבנו מבחינת קורונה? אנחנו דנים כבר ביום השני שממשיכים עם מרח, מבריא, הוא גדל על מספר החולים שנכנסים לאותה סטטיסטיקות, לאותו המספרים, יותר ויותר אנשים מחלימים, פחות אנשים נכנסים והם מתבקים במחלה, אבל למרות זאת, בינתיים יודעים שהתוצאות הללו הם עדיין לא מספרות על העתיד, וגם בשעות אלה מתנהל דיון במשרד ראש הממשלה, עם ראש הממשלה פתאו ובמערכת הקורונה במערכת הבריאות בישראל והביטחון, ובוחנים כיצד להתמודד לקראת אירועי יום הזיכרון ביום העצמאות הקרובים בשבוע הבא, מסתמן והולך שיש סגר, בדומה למה שראינו ביום בליל הסדר ובחג השני, סגר על הערים שהיא אסורה יציאה מהבתים לחלוטין. יש היום עלייה חדה במספר הנפטרים אמנם, למרות הירידה במספר החולים, 197 חולים, כאשר שני חולים אולי המיוחדים של היום אפשר להצביע, אחד סיפור מאוד מאוד טרגדי, חולה מבני ברק בן 48, אב ל-14 ילדים, שנפטר ללא כל מחלות רקע קודם לכן, וחולה נוספת המבוגרת ביותר עד כה, בת 100, שעלתה בנה שלמה לישראל, וגם היא נפטרה היום מקורונה. תגיד לי, על המחלה עצמה אנחנו יודעים עוד דברים, כל הזמן הרי אנחנו מנסים לדעת, כל העולם מתמודד. יש לנו נתונים חדשים, מאומתים, לא שמועות, מה זה? מה זה קורונה? בינתיים הנתונים שאנחנו מקבלים מהעולם הם לא במיוחד מעודדים, הם יותר מדאיגים אולי. היום אני רואה פרסומים של ארגון הבריאות העולמי ושל חוקרים גם בשווייץ, שמדברים על כך שהקורונה לא רק תוקפת מערכת הריאות, אלא גם פוגעת בכלי הדם, במערכות הדם, אך שזה עוד חזית הרבה יותר מורכבת התמודדות מול הקורונה והנזקים שלה, שהיא מביאה לקריסת מערכות ולא רק לפגיעה במערכת הריאות. בארגון הבריאות העולמי עדיין ממשיכים לטעון גם היום שהשיא עוד לפנינו, וזה גם אם אנחנו בישראל רואים ירידה, זה עדיין לא אומר שאנחנו מאחורי האירוע הזה. כל מה מנסים לדבר על כיצד יוצאים אסטרטגיית היציאה מהקורונה, גם הדיווחים מהעולם והמחקרים מראים שאנחנו לא יכולים לדבר. אבל יאיר, אנחנו כן רואים מדינות אחרות בעולם, שכן ממשלת אוסטריה נגמל לי ועוד מדינות. איבדתי את השאלה האחרונה? אני אומר, אני מתחיל שוב, אני אומר, אנחנו רואים עוד מדינות בעולם,
שכן מתחילות לנקוט באסטרטגיית יציאה, אסטרטגיית התמודדות, איך שנקרא לזה, ומקלות את המצב על האזרחים יותר מישראל, אפילו שהם לא במצב הרבה יותר טוב מישראל, לפעמים בדיוק ההפך. אנחנו רואים, זה עניין של ניסוי ותהייה, אנחנו רואים מדינות כמו בריטניה, שרק לפני כמה שבועות טענו שבואו נעשה הדבקת עדר, חיסון עדר, וניתן את כולם לדבק וחזרו בהם. אנחנו רואים מדינות אולי כמו סין שיכול להיות שהקורונה חוזרת. כל מה שקורה בעולם זה עניין של ניסוי ותהייה, וישראל עומד במקום מסוים ומנסה להתמודד עם הקורונה, לומדים ממה שקורים במקומות אחרים בעולם, העולם לומד מאיתנו. אני מניח שהאסטרטגיות שאנחנו קוראים במקומות אחרים בעולם, כיצד הם מנסים לשחרר יותר ויותר את האזרחים, נצטרך לו זמן לבחון אותם לפני שנביא אותם לישראל. גם ישראל, אגב, אתה רואה כיצד יותר ויותר התקנות החדשות משחררות את האזרחים החוצה, מספר המועסקים עלה 15% ל-30%, כך שגם ישראל מקום שמשחררים את הרצועה. אוקיי, יאיר קאוס, אתה קצת נשמע קטוע, אז תודה רבה לך ביום השואה הזה. תודה רבה. בבקשה. הלל, אתה רצית להגיד משהו לגבי הנפטר שהשאיר 14 אלמנים. כן, אז באמת אותו רב מבני ברק שנפטר היום, השאיר אחריו 14 יתומים, השאיר אחריו אישה וגם נכדים. וגם נכדים. אבל משהו שמאוד מאוד צרם לי היום, שבאמת אחד מאתרי התקשורת הגדולים, התגובות שהיו לידיעה על פטירתו, פשוט יונתן, היומים. יונתן, יש לנו את התגובות? פשוט היומים, עד שיהיה את התגובות אני אקריא אותם. מישהו למעלה חס ושלום רצה שיפסיק אחרי 14 שרצים לנתק דוסים במרכאות ממכונות הנשמה בשבת, כמו שהם ניתקו לילדינו ולהורינו המבוגרים תחבורה ציבורית בשבת. אב ל-14, אתם בטוחים שהוא לא יתאבד. קינדרמאחר ועוד דברים שהשתיקה יפה. טוב, מספיק עם הגואל, בוא נעזוב את הגואל הזה. בושה וחרפה. תגיד לי, בוא נדבר קצת על פוליטיקה, בסדר? מה קורה בזירה הפוליטית? אז מבחינת הזירה הפוליטית, אתמול כמובן נחתם ההסכם להקמת ממשלת חירום, כמו שהם קוראים להם. אני יותר נוטה לקרוא לו כניסתו של בני גנץ וכחול לבן לממשלת ימין בראשות נתניהו, לפחות בשנה וחצי הקרובות. אז אנחנו... למה יש פה ממשלת אחדות? בתום השנה וחצי הזאת גנץ יהיה ראש ממשלה? בוא נגיע לשם. אני כבר אמרתי לא אחת שלדעתי הדבר הזה לא יקרה בשום קונסטלציה שהיא. אני לא חושב שמישהו מהמחנה הימני ייתן לדבר הזה לקרות, אבל עוד חזון למועד. על פי ההסכמים חשוב להגיד שכן, זה אמור לקרות ב-21 לספטמבר, סליחה, בספטמבר 21. אז בוא נקרא לדברים כמו שהם, ולא לפי הפרשנות שלנו, לא? יכול להיות. כי לפי תהיה חקיקה ראשית שאומרת שבני גנץ יהיה ראש ממשלה. כן, אבל על נתניהו יש את היכולת להתפטר קודם לכן ולגרום לבחירות נוספות, דרך הפעלת תקציבים ודברים נוספים. נשאיר את הפרשנות בצד. כרגע יש הצהרה היום של בני גנץ, יושב ראש הכנסת, לפחות כרגע. היא תתקיים ב-8:30, רבע שעה לפני כן, יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד תלם, החיבור הזה, צפוי גם הוא... מה הם רוצים להגיד לנו? לפי דעתי, יאיר לפיד הולך בנאום שילך באופן מאוד מאוד ישיר ומדויק כנגד בני גנץ ומהלכיו שהם מתבררים כסופיים כרגע, ומנגד בני גנץ ינסה כביכול להגיד לאותו קהל בוחרים שלו ביחד עם קהל הבוחרים של יאיר לפיד ובוגי אלון, שלמעשה הדבר הזה היה כדי להציל מדינת ישראל בעת חירום מאוד מאוד גדולה. לכן כולם כל הזמן נוקבים, לא ממשלת אחדות ולא ממשלת ימין, אומרים ממשלת חירום. כולם, כולל בנימין נתניהו, כרגע רוצים להציג את כאיזושהי ממשלת שקמה כחירום, הן מהבעיות שיש בצד הימני במפה הפוליטית עם נתניהו, והן מהצד השני. אפרופו בעיות בימין, השותף אולי הבכיר ביותר מבחינת מפלגה ליברלית, שזה נפתלי בנט, שיחות שאנחנו עושים מקורבים אליו, אומר, כרגע מראים לנו את הדלת החוצה, אנחנו נדע... זה טקטיקה של מסע ומתן או שזה אמיתי? אם תשאל גם אנשים בליכוד, הם יגידו לך שכנראה מדובר במשהו שהוא בר קיימה, לא סתם כנראה אתמול... רגע, עידית, יכול להיות שהיא תיכנס לכנסת עם יחוק הנורווגי. עידית, מה קורה? אז בואו נתחיל באמת מהקטע הפוליטי, ונגיד שככל הנראה זה ממשלת אחדות, ממשלת אחדות שבחסות הקורונה, אגב, אין שום אזכור למה הולכים לעשות עם הקורונה, ומי הולך לטפל במה, בתוך הממשלת אחדות הזאת שהוקמה לצורך הקורונה. אני רואה כבר את הביקורת מימין על... כן, יש ממשלת... כבר התחילה הביקורת, לא, אני חושבת שיש אנשים מוכשרים שבאמת עשו עבודה בתקופה הזאת, גם בתחום של הקורונה, ככל הנראה אולי לא המשיכו בתפקידם לפי ההסכמים האלה, אבל כן אני חושבת שכשותפים טבעיים לאותו גוש ימין,
צריך, תראה, הרבה הגיעו לקלפי בסוף, והיו צריכים להחליט האם הם מצביעים לימינה או מצביעים לליכוד. עידית, הימור שלך, הימור שלך, ימינה. ואני חושבת, הימור שלך. אני חושבת שראש הממשלה צריך לעשות הכל כדי לשמור על הבלוק הזה של הימין. אני לא חושבת שזה יהיה קל, אני חושבת שגם אופוזיציה בימים האלה היא לא מילה גסה. איך היא נהייתה פוליטיקאית? עידית, רגע, לפני שאני אומר, עידית, כנסו לו. אני חושבת שהאופוזיציה היא לא מילה גסה, ואני חושבת שלא, אם לא יבשילו התנאים... אני לא מאמין לך. אם לא יבשילו התנאים... לא מאמין לך. אני חושבת שאם לא יבשילו התנאים בצורה נכונה... אגב, נאמר שראש הממשלה הולך ויבוא בדין ודברים וידבר עם יו"ר המפלגה, באמת יו"ר ימינה, נפתלי בנט, אז בואו נראה מה יהיה שם ולאן זה יוביל. הימור שלך לפני שאנחנו עוברים לנושא השואה? הימור שלי, נפתלי בנט וסיעת ימינה ייכנסו. אני חושב שבסופו של דבר ההפסד הוא יהיה הרבה יותר גדול, בטח לבנט ובטח למפלגת הליכוד ולגוש הימין כולו, כי כל הדבר שבאמת היה ראוי להערכה, שגוש הימין נשאר מאוחד ומלוכד, בניגוד לגוש השמאל שהתפורר לחלקים. מצד שני, כל כך הרבה אנשים שרוצים להיות שרים, אני לא בטוח שיהיה... אני חושבת שלדבר כזה, תראה, בוא נגיד את האמת, גם מפלגת העבודה עכשיו נכנסת עם מחיר מאוד מאוד גדול, שהיא מקבלת, ככל הנראה... פירורי מפלגת העבודה. כן, בסדר, שמולי ופרץ לא מפלגת העבודה. בסדר, והפירורים האלה מקבלים הרבה מאוד. אנחנו יודעים שבלוק של ימין, שבאמת ידע להתנהל כל השנה וחצי האחרונות ביחד, ולשמור על זה, אני חושבת שצריכה להיות לזה הערכה מספקת, בטח ובטח בימים של קורונה, שאותם אנשים הוכיחו את עצמם, וכן הייתי אומרת, זה ממשלת כל המוכשרים. אני רוצה להגיד ערב טוב לדוקטור רוברט רוזט, היסטוריון שואה, מנהל ספריות יד ושם. כן, שלום. שלום לך. אנחנו נדבר איתך על השואה, על זיכרון היסטורי, על עיוות של הזיכרון ההיסטורי. קודם כל, לגבי השואה עצמה, האם המחקרים שלכם החדשים מלמדים אתכם דברים חדשים, לא על השואה עצמה, הבסיס אנחנו יודעים, אלא על הידיעה בשרשרת הפיקוד אצל הנאצים, שיתוף הפעולה של העמים או העם הגרמני, אנחנו למדנו דברים חדשים בשנה החולפת? כל הזמן יש מחקרים חדשים, ובאמת בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, יצאו לאור כמה ספרים מאוד חשובים על ידי חוקרים בפולין, למשל, שכתבו הרבה על, על, על האנשים הפשוטים יותר, והחלק שלהם בשיתוף פעולה עם, עם המשטר הנאצי נגד היהודים. ובאמת יצאו כמה כרכים מאוד מאוד חשובים על, זה, על הבעיות של יהודים שניסו למצוא מסתור ואיך, מסרו אותם לנאצים, באמת. כלומר, מה שאתה אומר לנו, גם האנשים הפשוטים, בניגוד לחלק מהטענות, שיתפו פעולה עם השלטון הנאצי. היו לא מעט ברחבי אירופה אנשים מן השורה, לא דווקא אנשים מאוד חשובים, שכן שיתפו פעולה, שהלשינו, שחיפשו יהודים, בצד אחד, גם בינם היו חסידי אומות העולם, אבל לדבוננו הרבה פחות. ואיך אתה משווה את זה לאנטישמיות היום? אנחנו עברו כל כך הרבה שנים מאז השואה, וכאילו האנטישמיות היא מגפה שאי אפשר להדביר אותה. היא אפילו מתגברת. הניצולים בעצמם, עם השחרור, הם הצביעו על כך שהאנטישמיות עדיין הייתה קיימת. היא לא נעמה עם תום המלחמה. אנחנו נכנסנו איזו תקופה של אולי לקראת סוף שנות מאה ה-20, שלא היה פוליטיקלי קורקט בהרבה מקומות, זה אנטישמיות, אבל עדיין הייתה אנטישמיות. אנחנו רואים תופעה של המאה ה-21 שלנו, שזה יותר ויותר יוצא, ויותר יותר נפוץ, והנה הגענו לעניין של המגפה של הקורונה, ויוצא כל מיני אשמות נגד היהודים על זה שאנחנו אלה של המקור של הקורונה. תגיד, אני מבין שהוצאתם ספר חדש של יד ושם, של מכתבים אחרונים של ניצולים. כן, אנחנו הוצאנו לאור ספר של מכתבים שנכתבו עם השחרור, או בזמן סמוך לשחרור על ידי ניצולים. כלומר, אנחנו מדברים רק על שנת 1945, אפריל-מאי. תלוי מאיפה, לא, יש אלה שאפילו מאביב 43, כי יש מקומות ששוחררו מוקדם. שוחררו לפני זה, נכון. ויש מכתבים שאנחנו קלרנו שנכתבו עד סוף 45, כי עדיין מכתבים ראשוניים. אפשר לומר שאת מרבית המחנות שחררו בעצם הכוחות הרוסיים, נכון? זה תלוי, זאת אומרת שהאמריקאים והבריטים גם הם שחררו על אדמת גרמניה הרבה מחנות. כן. המחנות הגדולות ששוחררו במזרח
לפני, זאת אומרת, עד סוף 44, עד אביב 45, על ידי הרוסים, אבל שניהם היה חלק מאוד חשוב בשחרור מחנות. תגיד, אני רוצה לדבר איתך על העניין של טשטוש הזיכרון או הזיכרון עצמו. האם אתה חושב שיש להשוות אירועים שקרו מאז השואה לשואה או לגרמניה הנאצית? אני חושב שצריכים להיות זהירים שמנסים להשוות דברים, ובעצם לא להשוות. אפשר לעשות, לנסות לראות מה דומה ומה שונה. מאז השואה היה רצח עם, עוד כמה מקומות, שכל אחד היה שונה מהשואה, אבל יש את העניין שהוא עדיין רצח עם. בצד שני, גם כמו ששארת אותי על אנטישמיות, יש אנטישמיות שזה הדבר המרכזי שהוביל לשואה. האנטישמיות היום הוא לא בדיוק אותו הדבר, לא כולו, הוא בא ממקורות שונים ואפילו עם הצדקות אחרות. והמצב הכללי היום בשבילם היהודי הוא מאוד השתנה משני דברים. כן. אבל שיש לנו את המדינה כמובן, ובית שיש לנו חברים מאוד טובים. לא מזמן היה לנו אירוע מאוד גדול ביד בשם שבאו נשיאים וראשים ממשלות ומלאכים ונסיכים מכל העולם, ועמדו נגד אנטישמיות, ודבר כזה לא היה לפני 75 שנה. נכון, אבל אני רוצה לשאול אותך ביתר דיוק על המדריכים של יד ושם עצמו, או מדריכים של הצבא, או משרד החינוך, או אנשים שמדריכים נוער או אנשים מישראל, ומזהירים שישראל עלולה להיות כמו גרמניה הנאצית. אתה מרגיש נוח עם כאלה אמירות? כמובן שלא. אני לא מאמין שנהיה כמו גרמניה הנאצית. אז למה המדריכים של יד ושם, למה המדריכים של יד ושם מדברים על הקו הדק ועל המדרון החלקלק, שהלקח, זה הלקח מהשואה, לפחות לפי חלק מהם, שכל אחד מאיתנו עלול להיות כמו הנאצים? אדרבה, אני עבדתי כבר לפני כשנתיים במבצע שאנחנו עשינו כדי לנסות להסביר הרבה יותר טוב את העניין של הפולשים ולהכניס אותם בתוך ההקשר שלהם, בדיוק שלא יעשו את ההשוואות הפשטניות האלה. זה לא הקו שלנו ביד ושם. ייתכן שמישהו אמר כזה דבר, אבל זה לא הקו החינוכי שלנו בכלל. בצד שני, לשמור על דמוקרטיה ולשמור על הערכים של הדמוקרטיה, זה דבר חשוב, לא רק... זה דבר חשוב, זה לא אומר שאם אתה לא דמוקרט, חלילה, אנחנו בעד דמוקרטיה כמובן, זה לא אומר שאתה הופך להיות נאצי, נכון? זה לא או זה או זה. זה לא כל כך פשוט. אתה יכול להיות לא דמוקרט ולאו דווקא להיות נאצי, אתה יכול להיות דמוקרט כביכול, ולהיות מלא שנאה לכל מיני קבוצות. זאת אומרת, אנחנו רוצים, ואני חושב זה חשוב, שיהיו ערכים שמכבדים את האדם, נכדים את המקום של הבן אדם, וזה מאוד חשוב. וזה בעצם, בסופו של דבר, בשבילי, הלקח הכי חשוב של השואה, צריך לשמור על הכבוד של כל בן אדם וכל אחד מאחד ואחד. הבנתי, אז בקיצור, אז אירוע שהיה אירוע יהודי, בעצם הלקח שלך, כהיסטוריון של יד ושם, הוא לקח אוניברסלי. הוא גם אוניברסלי, אבל גם מאוד יהודי, כי אתה לא יכול להתחמק בשנייה מזה, שבמרכז השואה זה אנחנו היהודים. זאת אומרת, אז מה הלקח שלנו כיהודים? לעם היהודי יש לא מעט לקחים. אחד מהם זה נושא של היום, של יום השואה, על הסולידריות היהודית. להגיע לסולידריות זה מאוד חשוב לנו כעם, כדי שאנחנו נהיה עם... אתה יודע מה? אני רוצה לשאול אותך משהו כהיסטוריון, אני במקרה ארכיאולוג. יש לי איזו שאלה שאני תמיד מתבלבל בה. אולי אתה תעזור לי, תגיד, למה קרתה השואה? אם הייתה לי תשובה פשוטה, זה היה טוב. זה דבר מאוד מאוד מורכב. זה נורא, אתה תסכים איתי שזה קצת מוזר? תסכים איתי שזה אירוע, זה קצת מוזר, שאירוע אולי הכי דרמטי בתולדות עם ישראל, במאות שנים האחרונות, אולי באקדמיה, אבל בשיח הציבורי, אני לא מצליח להבין, אולי, וילדים שישאלו אותי גם, לא ידעתי מה לענות להם. למה קרתה השואה? אנחנו במיוחד עם שמפיק לקחים. אז אני רוצה להגיד לך כמה קווים חשובים להבין. קודם כל, הדבר הכי חשוב בעיניי, שזה היה משטר של הרב לשלטון של מלא שנאה לעם היהודי, וראה את הבעיה של היהודית כמרכז, הבעיה שלהם ועולמית,
והיו מוכנים בסופו של דבר גם לקחת אמצעים שהם היו שואה כדי לפתור את הבעיה. א', ב', היה עניין של ערכים. יש ערכים שבעיניי הם ערכים נצחיים, שהם גם ערכים שלנו, של היהדות, אבל הם גם בדתות אחרות, כמו שאמרתי, לכבוד של... קשה לך לדבר, קשה לך לדבר רק על יהודים, אה? אתה כל הזמן ברוח לאוניברסלי. לא, השואה, כי השואה היא אירוע יהודי. השואה היא אירוע יהודי בעיקרו. למה? כי נרצחו ששמע... לא, לא, אני שואל. אני לא תוקף אותך. אני מנסה להבין. אני שואל אותך מה הלקח של היהודים. אז אני מנסה להסביר לך מה שאתה שאלת אותי קודם כל, ואחר כך בוא נדבר על השאלה השנייה. קודם כל להבין למה שואה קרה. קודם כל בגלל האנטישמיות הגזענית של הנאצים, והעובדה שהרבה עמים באירופה גם היו מוכנים לשתף פעולה מדבר הזה בגלל שנאת יהודים ועוד כמה גורמים. למה? אבל למה השנאה הגדולה הזאת? זאת השאלה, למה יש אנטישמיות? זה מעין וירוס שיש כבר בהיסטוריה דורי דורות, שהוא לא עניין של היגיון, הוא עניין שהוא קיים, שאנשים מצדיקים כל מיני דברים עם שנאת יהודים, אבל שוב, אם היה לנו איזה פתרון לזה, היינו יכולים למגר את האנטישמיות. אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום על לגבי אבל סליחה, אתה שאלת אותי דבר אחר. בבקשה. השואה שוב, הוא דבר... שבמרכז יש יהודים, לכן יש פן יהודי מאוד חזק, אבל היהודים, אנחנו כולנו בני אדם, ויש גם את הצד הזה, וצריך לסתכל תמיד שזה אירוע פרטיקולרי מאוד, אבל גם אירוע שיש לו גם השלכות. איכשהו אנחנו עושים את הפרטיקולרי ותמיד מדברים על ההומניזם הכלל עולמי, אבל לא חושב. אני כן חושב, אבל אולי אתה לא, אני לא מכיר אותך. איכשהו אני לא שומע לקחים של השואה, לכן אולי גם לא שואלים למה קרתה השואה ומה הלקחים של העם היהודי, אבל זה באמת לשיחה יותר ארוכה. אני רוצה לשאול אותך לסיום על עיראק, בסדר? על מאורעות הפרוד, שקשורים גם לחאג' אמין אל-חוסייני, ויש שם מפגש די מדהים בין הגרמניות הנאצית לבין יהודי עיראק, ואיכשהו יד ושם לא מכיר בפרוד. למה? למה לא? אנחנו לא מכירים בפרהוד. אתם מכירים? באנציקלופדיה שלנו יש פאנל עליו בתוך המוזיאון. מי אמר שלא מכירים את זה? מי שלא ביקר אצלנו? מי שלא עלה באתר שלנו? אלה דברים שאומרים בלי לבדוק. סליחה. רגע, אתה מפתיע אותי. אני מודה. יש התייחסות ביד ושם לפרהוד. בטח, ויש פנקס הקהילות של צפון אפריקה שיצא לאור לפני 25 שנים פלוס מינוס, שבו יש תיאור של הפרהוד. בטח שזה דבר שידוע. מי אמר שלא? אז אני שואל... ולמדים על הדברים האלה כבר הרבה שנים. לסיים. בציבור הכללי יש אנשים עם דעות קודמות לגבי איך מלמדים את השואה ומה מדברים עליו. זה, סליחה, עניין של פרהוד. דוקטור רוברט רוזט, אני פשוט הייתי ממשיך איתך בשמחה, גם חידשת לי על הפרהוד, אני מודה. אבל אנחנו צריכים להמשיך בתוכנית. אז תודה רבה לך. כל טוב לך. חברים, תגובות שלכם. אני חושב שבהכי קצרה, קודם כל, דעתי זאת עובדה, השואה לא הייתה קורית אם לעם היהודי היה בית בארצו, ובטח לא צבא עוצמתי כמו שיש לנו היום. ותראה מכך, אנטישמיות, זו מילה שאני לא הצלחתי להקשיב פה מהדברים שהוא אמר, שהאנטישמיות הקיצונית והשנאה הקיצונית ששררה בזמנו גם באירופה וגם בכל העולם, הרי גם להעלים עין מהשואה הזאת אנטישמיות, זה בעצם הסיבה העיקרית השנייה, והלקח שאנחנו צריכים ללמוד, הרבה פעמים ראש ממשלת ישראל אמר אותו, זה תמיד, תמיד, תמיד להיות עם יד מוכנה על החרב, ולא לאפשר לאף גורם ואף מדינה שקוראת להשמיד מדינת ישראל, אפילו להשלים את המשפט עד הסוף, ולהוריד לה את הראש, כן, ביד חזקה ובזרוע נטויה. אז תראה, כנראה שבאמת האנטישמיות בסופו של דבר זה המגפה הכי ויראלית, גם אז... וגם היום. הבאת אותה בוויראלית. אני באמת חושבת, אנחנו מדברים כבר במגפות, כן. אבל תראו מה שאנחנו רואים, והסרטון שראינו מקודם, ההסתות כלפי חרדים, ואנחנו נכנסים עכשיו לחודש הרמדאן, ובואו, בסופו של דבר אנחנו באים פה על בסיס שהוא דתי, ויש גם חשש שאותו דבר יקרה גם במגזרים אחרים. יש כאן חשש מאוד מאוד גדול וצודק. בסוף יש איזושהי הסתה ודיבור מסביב, שאנחנו רואים איך הוא משפיע על חיילים, על שוטרים, חיילים פחות, מה שראינו כאן זה באמת היה שוטרים, בהתנהגות שלהם בסופו של דבר, וצריך מאוד מאוד להיזהר ולנהוג במשנה זהירות. בסוף אנחנו יודעים שגם אלה שהיו חסידי אומות העולם, זה אותם אנשים שישבו במציאות הקשה, ושמעו את ההסתה, ושמעו את המילים הקשות, ולא איבדו עדיין את צלם האנוש, ואת ההתנהגות הכי בסיסית.
בסיסית של איך מסתכלים על בן אדם ואיך מתנהגים אליו. וכן, צריך להגיד את האמת, ההסתה גם מצד נציגי הציבור שלנו והמילים שהם בוחרים אותם, הן חשובות מאוד, בסוף זה משפיע על השיח הציבורי. אני יכול רק משפט? כן. לגבי כל מי שהיום טוען שהסתה היא נחלה של דת, בין אם זה אסלאם קיצוני, יהדות קיצונית, העם הגרמני היה חילוני, עם משכיל, עם של קונצרטים ועם שעשה צוללות. נכון. והוא העם שעשה את הזוועה הגדולה ביותר באנושות. וצריך, בגלל שהוא היה חזק. ערב טוב לרב אברהם ישעיהו טורצ'ין. אחיו של הרב אהרון טורצ'ין זה זצ"ל. כן, שלום וברכה. שלום, בוא תספר לנו קודם כל, קודם כל תנחומינו על הפטירה של האח, ובוא תספר לנו על אחיך. אח שלי היה בן אדם מאוד... היה בן אדם מאוד מאוד מדהים. בן אדם שכל כולו היה נתינה לזולת. אף פעם לא היה אצלו, כשמישהו היה מבקש לו טובה, לא היה אומר לו לא. תמיד אם מישהו היה צריך עזרה כלכלית, מעשית, לשמוע אותו, הוא היה תמיד הלב שלו פתוח. תגיד, כמה זמן הוא היה חולה? כמה פעמים הוא היה חולה? זה פעם ראשונה שהוא חלה? לא, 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 תקשיב לי. שלושה שבועות הוא היה חולה. כן, שלך כל שלושה שבועות היה חולה, והוא היה בחור בריא לחלוטין. אישן? לא סקרת, ללא לחץ דם, ולא אישן, כלום לא. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה לקחת מישהו, גם הוא יכול להכניס שם של קורונה בבן אדם, ואז הבן אדם הולך. אנחנו רואים את הברקע... זה למעלה מדרך... כן, כן, אני רק אומר שאנחנו רואים ברקע את ההלוואה שלו, בבקשה, תמשיך. אנחנו, אם אנחנו מעלים את הדמות שלו, כל כולי צמרמורת ומתמלא בדמעות, על דמות שמקרינה ונותנת, אם זה שמהבוקר עד הלילה, כל כולו היה מוקדש לנערי שוליים, שהיה לו פנימייה שהיה אוסף אותם, והוא היה מקבץ אותם שם ונותן להם חום של אבא, ו... ומה שהיה חסר להם בבית, אז הוא היה נותן להם. עד כדי כך שמאות אלפי תלמידים שלו באו בלוויה ובחו בשידור ואמרו שאתם חווים לו את כל החיים שלו, שכל מה שהם היום מעמידים בתים זה הכל בזכותו. הם קשה להם להקל את זה, את הדבר הזה שהוא כבר לא נמצא בעולם. בכזה גיל צעיר, בשיא הפריחה ושיא ההשקעה. תגיד, מה עושים... מה עושים עם הילדים? מה עושים? הילדים, או, צר לי מאוד לספר את זה, שכשאני שמעתי שהוא בבידוד והוא כבר לא נמצא בבית שלו, אז אני השתדלתי לשלוח לו לפסח מוצרים קצת לחג. וכשבאתי להביא לו מוצרים, התקשרתי לבן שלו ולבת שלו, הקטנה בת 5, שהם ירדו לקחת את המוצרים. אז הם ירדו בכזה שמחה וכזה השתוקקות. וכעת אין להם מי שאת האבא שיחזור עם מוצרים בערב ויביא לילדים את זה. אין להם את זה. האבא שכל כולו נתן את כל כולו לזולת. 14 יתומים נשארו ללא משן ומשנה. אבא שהיה דואג להם ונושא אותם בסבלנות. שתמיד היה יודע הכל בנחת, בלי כעס, בכל הסבלנות. למרות שהוא היה מתעסק עם הרבה בחורים, אבל הוא לא שכח את הבית. תמיד הוא היה זוכר להתעניין בילדים, באישה, והכל בסבלנות ובמרגוע. גם כשבן אדם לפעמים לחוץ לצאת מהבית, והוא רוצה כבר לצאת מהר, הוא תמיד היה לוקח בסבלנות את הזמן שלו, עד שהאישה והילדים מתארגנים לצאת. ותמיד הוא היה מכבד את ההורים בצורה מדהימה. בצורה מדהימה. עד כדי כך שאבא, שיהיה בריא, התבטא כמה פעמים ואמר, חיים, כל מה שאני עושה הוא עושה. כל מה שאני מבקש לו עושה, ללא שום התמהמהות. והוא היה מגיע לאבא תמיד, אבא על כיסא גלגלים. היה אומר לאבא, מה אתה צריך, מה זה? היה נותן לו משהו טוב, משהו זה, מלחמות מאוד מאוד עדות. איך להיזכר בזה שהוא היה מקבל כל אחד בסבר פנים יפות? כאילו הוא מחכה כבר לפגוש אותו כמה חודשים. הוא מקבל אותו ככה, וזה רבים הדגישו לי את זה כבר הרבה שנים. הרבה שנים כבר לשעבר, שאיכשהו מקבל כל אחד בכזה חמימות, בכזה שמחה. בפורים הוא בא לשמוח אצלי בבית, אז הוא בא ורקדנו יחד. אחר כך באו ואמרו לו שיש איזו משפחה פה עצובה,
שילך לשמח אותם. אז הוא אומר לי, שייה, אני הולך עכשיו לשמח אותו. ואחרי שהוא רקד ושמח שמה, נסענו לתל השומר, למחלקת אונקולוגיה, ושם הוא הלך ושימח שם בחור שחולה במחלה הנוראה, והבן שלי נשאר איתו שם, אני הייתי צריך לצאת עם איזה מישהו שם, אז הוא רקד שם ושמח והשתולל, ולא חשב על הכבוד שלו, על העצמיות שלו, על האגו שלו, תמיד הוא חשב מה אפשר להטיב לשני, מה אפשר לעזור לשני. תגידי, רב אברהם, תגיד לי... רק שנייה, תן לי רק לסיים. אוקיי. רק אני מסיים. ולכן כזה עבודה קשה, שמקרינה ונותנת, וכל כולה לשני, וכל כולה לזולת, חוץ מ-14 ילדים שהיה לו בשולחן שבת, היה עוד מלא מסכנים ושבורי לב שישבו שביב שולחנו, והוא חי בכזה פשטות, בכזה צניעות, וכל אורח אצלו היה כמו מלך. כזה עבודה, גדול העבודה, הוא מייתן תמורתו. רק הקדוש ברוך הוא יכול לנחם אותנו מהשבע הגדול הנורא שלא חלמנו עליו, אבל אבי יתומים ודיין אלמנות, הוא ייתן לנו את הכוח ויחזק אותנו להתמודד עם השבע הגדול והנורא הזה. אמן. ואני בטוח שכל היהודים ועם ישראל שישמעו על הטוב לב שלו ועל התארת הלב שלו ועל הענווה שהיה בו ועל הפשטות והצניעות והדינות, אני בטוח שירתמו וירצו לעזור למשפחה. הרב אברהם. כן. תודה רבה לך. אנחנו מצטרפים לכל התפילות והתכנונים האלה, ומכאן רגשי השתתפותנו הכנים. ממש מצטערים. זאת השם שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו. אמן. אין סימן נורחם. המשפט האחרון שלו, אגב, היה שקופת העיר פתחו באמת איזושהי קרן למשפחה וליתומים. ובאמת צריך לראות, אתה שומע על בן אדם עם 14 ילדים. 14 ילדים זה היש הזה ביום השואה, מתוך העין הגדול שהיינו בו. איש של חסדים, שבאמת היה בתוך מסגרות של ילדים עם קשיים. אני חושבת שזו החברה הישראלית וזו הגאווה. מה שחברנו כאן אמר, שהיו ציוצים לא מתאימים ברשת, אז אני חושבת שזה שיח שחייבים לגדוע אותו בעודו ביבו וחייב להיעלם. תשמעי, אני חושב על 14 ילדים. קודם כל, כמובן, על כל די אבנין, אבל 14 ילדים, 14 יתומים. תשמעי, בלתי נתפס. מה אתה אומר, הלל? אני אומר שזה לחלוטין בלתי נתפס, ובאמת לשמוע על כל האנשים, הגיבורים הקטנים, אני קורא להם, שיש להם כיבוד אביהם, ושהם באמת הולכים ועוזרים ומתנדבים בבתי חולים, ודווקא הם, לדאבוננו הרב, נלקחים מאיתנו, אז הם באמת האחרונים שמגיע להם במרכאות, אם בכלל למישהו מגיע שיח כל כך אלים אחרי לכתם, ואני מקווה שזה ייעלם כמה שיותר מהר מהשיח בחברה הישראלית. פשוט לא יאמן, באמת, מעניין אם זה עיקה באלם תושבי בני ברק, כי מצד שני גם עכשיו העיר נפתחת יותר, גם ירושלים נפתחת. טוב, דוקטור מרים עופר, חוקרת ומרצה בתוכנית לימודי השואה באקדמיית גליל מערבי, נכון? כן, אקדמית גליל מערבי, אקדמית, נכון. אקדמית, את חוקרת התמודדות עם מגפות בגטאות. אנחנו עושים נכון. פה חיבור בין מגפות שהיו בגטאות, אנחנו ביום השואה לבין הקורונה. חיבור שכזה. כן. האמת שכמובן אנחנו נמצאים במציאות של מרחק מזרח ממערב בין המציאות שאנחנו חווים אותה על כל הקשיים שלה לבין המגפות שהשתוללו בתקופת השואה בגטאות. אם ניקח את גטו ורשה, הגטו הגדול ביותר, כמובן שהמגפות שהתחוללו שמה נבעו מהתנאים שנכפו על היהודים על ידי השלטון הנאצי ועל ידי התנאים הדה-הומניטריים שהם נאלצו לחיות בהם, ואנחנו חווים משהו אחר לגמרי. יחד עם זאת, זהו, אני רוצה לשאול אותך על זה. אני חושבת שהתקופה שאנחנו נמצאים בה היום היא כל כך לא הייתה צפויה וכל כך הפתיעה את כולנו, שכל אחד בטח בדיסציפלינה שלו, במחשבות שלו, מהרהר על הדברים מחדש. ובאיזשהו מקום, כשהתחילה הקורונה, לפתע טיפצו נגד עיניי שני פרקים מספרי חלוק לבן בגטו, שעוסקים בהתפשטות של המגפות הללו. ותמיד היה נדמה לי שיכול להיות שאם יש לי 10 פרקים בספר, אלה שני הפרקים היותר משעממים.
אבל לפתע, כשכל כך הופתענו מהשוק הזה של, של שינוי כל מעגל החיים שלנו... נכון, אז אמירה, תנסי, תני לאפשר לשאול שאלה, בסדר? ננסות מדי פעם שננהל דיאלוג, אפשרי? בטח. יופי. אני רוצה לשאול אותך, תראי, הקורונה לא מבדילה בין גטאות לבין קירות לבין מדינות. איך המגפות בגטאות, איך הנאצים הצליחו לצמצם את זה, שזה לא יפרוץ החוצה מהמחנות? זה מדהים מה שאתה, זה מדהים מה שאתה שאלת, כי היום בבוקר אני הרציתי על הנושא לראשונה, אחרי שכתבתי לעצמי איזשהם הרהורים ראשונים, והקראתי לחברים תזכיר שכתבו מדענים בגטו ורופאים, שהוא ממש תזכיר של, שיש בו התרסה כלפי הגרמנים, והכותרת שלו פחות או יותר היא מחלות הטיפוס ודרכי, מחלת הטיפוס ודרכי המאבק בה, והם כותבים ממש מתבטאים במילים שאתה השתמשת כרגע, רק שהם הגישו את התזכיר הזה לגרמנים, הם כותבים החיידקים לא יעצרו בחומות הגטו, והניסיונות לשלוח את כולם לבידודים ורחצה ולהרים לנו את כל החומות האלה מעלינו, לא יועילו לכם, וזה פשוט, אתם תדפקו גם כן. והם מצטטים אפידמיולוגים גרמנים, מומחים ושיטות אפידמיולוגיות, והם כותבים שבמקרה שיש מקום של מוקד התפרצות של במקום מסוים בעיר או באזור, אז יש עניין לבודד, להקים חומות, אבל כשעיר שלמה מתחולל במגפה שבכולם חולים, אין לזה טעם וצריך להתייחס למוקד, ובמקרה שם, בגטו, המוקד הוא כמובן חוסר תזונה, חוסר לבוש, צפיפות איומה, קור שאין פחם לחמם, תנאי היגיינה איומים, כל הדברים הללו שהובילו להתפשטות המגפות. ולמעשה המסמך הזה הוא ממש התרסה, הם כותבים בשביל לטפל בבעיות של המגפות שלנו, בשביל זה צריך עובדת סוציאלית, צריך בגדים, צריך סבון, צריך תנאים כדי, אמיתיים, כדי לפתור את, את הגורם לבעיות, ולא בידודים מן הסוג הזה. יחד עם זאת, אז זה דבר אחד, אני מסכימה איתך לחלוטין, שזה גם מה שהם חשבו המדענים. אבל, הם, אבל הם, הם בסוף הצליחו, הם כן הצליחו, או שאני טועה, להשאיר את המגפות שהיו בגטאות, בגטאות, הם לא פרצו לוורשה או למקומות אחרים. זה תלוי בכל מיני אזורים, באזורים שונים, וזה לא באמת שמוקד הבעיות התחילו רק מיהודים, כן? במקומות שהפציצו את המקום, כשמפציצים את וורשה, אז מתפשטת עוד לפני הגטו מגפה, דרך אגב, היא מתפשטת כן באזור היהודי הרבה יותר מהאזור הלא יהודי, מסיבה אחת שהיהודים גרים בצפיפות, וגם מגיעים אלפי פליטים לעיר, אז הצפיפות הולכת וגוברת, ויש יש לך דוגמה, מרים, יש לך דוגמה למגפה שפורצת, ויוצאת מהמרחב היהודי למרחב של הגויים? אני לא יכולה להגיד ככה, אני יכולה להגיד דרך אגב, שיש מקומות, למשל בגטאות ליטה, יש תיאורים שחלק מן המגפות התפשטו בחוץ ודווקא לא התפשטו, השתלטו עליהם בגטו על ידי מיטב הרופאים. אבל אני רוצה לתאר משהו שיכול, שעולה לי בראש, לא לגבי השאלה שלך כמה הם הדיקו או לא הדיקו, אלא כי תנאים כאלה כמו שהיו בגטו, הם באמת היו תנאים, ראשית החברה ניסתה לטפל בהם, והיו חיתויים ורחצות שנכפו גם על ידי הגרמנים, שאצל היהודים דרך אגב זה הייתה ממש משובה פראית של שלא היא חסרת תועלת והגבירה את המגפות בגלל שהתנאים בגטו היו בסך הכל הרבה בתי מרחץ, אבל רציתי לתאר ולהגיד שכשפורצת המלחמה אז יש לנו תיעוד בסטטיסטיקות שהרופאים והמחלקה לסטטיסטיקה ביודנראט עשתה והגישה, המחלת בהתחלה טיפוס המעיים עולה וכחלוף כמה חודשים היא יורדת בעקבות טיפול של ארגון הבריאות היהודי טוז בפולין ובוורשה אני מתארת, וכחלוף כמה חודשים מתפשטת מגפת טיפוס הבערות, שהיא כמובן חמורה יותר ומועברת על ידי קינים, זה מה שמדבק, הקינה מעבירה את זה, היא באה מחיידק הריקציה, והמגפת המעיים מתפשטת מהסלמולנה, ולמעשה
אנחנו רואים שהחברה היהודית התגברה על המגפות האלה, ודווקא בחודש נובמבר 1940, כבר כמעט שנה וחודשיים אחרי שהגרמנים כבשו את ורשה, ועד אז עוד לא הוקם הגטו, בשלב הזה דווקא החברה היהודית התמודדה כבר עם המגפות הראשונות האלה והגלים הראשונים של המגפות האלה. ודווקא אז הגרמנים מחליטים שצריך לסגור את היהודים ולבודד אותם, החורף מגיע וכל מיני פתרונות של הגירה עד השלב הזה שתכננו אותם, לא באו לידי ביטוי, לא יכלו למצות אותם ובאמת להכיל עליהם במסגרת הניסוי בפייה שעשו איך לפתור את הבעיה היהודית. ואז יש הודעה, ודווקא בהמלצת רופאים גרמנים, שיש להם תפיסות אנטישמיות וביו גזעניות, גם כלפי היהודים, והם אומרים שצריך לדחוק את היהודים לתוך הגטו. ברור שכל עם, גזע, דת ומין שהיו נכנסים לתנאים האלה, מיד היו מתפשטות שם המגפות. אבל הם הטילו על היהודים להתמודד עם הבעיה, כי יש כאן פרדוקס, הם ידעו שיש אצל היהודים הרבה מאוד אנשים שהם מוכשרים ושהם רופאים ומדענים, והם סמכו עליהם, למרות שהם כינו אותם גזע פרזיט שצריך לחסל אותו, ושהוא אויב הגרמנים ואויב העולם כולו, והוא תת גזע ואין בו שום תכונה טובה, וכל התכונות שלו, כל תכונה רעה שיכולה להיות בעולם נמצאת בגזע הזה. אז יש פה איזה פרדוקס, כי הם הניחו ליהודים להתמודד בעצמם עם הבעיות שלהם, והקימו כאן שירות רפואי לחברה ולאוכלוסייה הפולנית, כדי למנוע את התפשטות המגפות אצלהם. ואני רוצה להגיד שדווקא כשהמגפות שכחו, דווקא אז מגיעה הפקודה להקים את הגטאות, בטענה מרכזית של מגפה וסכנה אפידמיולוגית. וכמובן, שכשיהודים נכנסים לגטו, מגפת הטיפוס מתחילה לטפס מחדש ועולה, אבל זה מאוד מעניין, בכל אופן היא דואכת דווקא בחודשים האחרונים, לקראת אביב, מאי, יוני של 1942, ושוב דווקא אז, כשהפתרון הסופי יוצא לדרך, מחליטים לגרש את היהודים, כשבין השאר טוענים שהם מוקד מגפות שלא ניתן להשתלט עליו, אבל הדבר הזה לא היה נכון עובדתית. ואני חושבת, קודם כל זה מראה שהרופאים בגטו גם עשו דיונים והשתוממו קצת על הירידה הזאת של המגפה, לא ידעו בדיוק להסביר אותה, היו דעות שונות לדבר הזה, אבל בכל אופן מה שאנחנו רואים, שגם לפני הכניסה לגטו, שכמעט חולפים למעלה משנה, שהיהודים צריכים להתמודד עם המגפות, נעשית פעולה עצומה של ארגון הבריאות טוב, ועובדה שמצליחים, וגם בגטו נעשית פעולה עצומה כמובן, והיו דיונים שונים בסיבות שונות לחשוב, יכול להיות שכל אותם, הרי כ-90 אלף יהודים מצאו את מותם ממגפות, שזה בערך רבע מאוכלוסיית הגטו, כן? תגידי, אבל מה את אומרת על הקורונה? מעניין אותי בתור אחת שמתמחה במגפות של אז, מה ששמעת על זה, מה את אומרת על זה? אני אומרת על זה שלכל כזה דבר, למגפות יש הרבה היבטים, לא רק היבטים רפואיים מדויקים, אני רוצה לדבר על ההיבט הסוציולוגי, ההיבט החברתי. אני אומרת שמה שאנחנו רואים בגטו, הרי זאת הייתה חברה שהבעיה המרכזית שלה בגטאות הייתה התמודדות עם תחלואה ומגפות. זאת הבעיה מספר אחד, זה בא לידי ביטוי באומנים, בהכל. והרופאים השאירו לנו המון מסמכים, וחלק מהמסמכים המרתקים, למשל, מנהל מחלקת הבריאות של גטו ורשה, הרופא דוקטור ישראל מליקובסקי, אישיות נפלאה שסחבה על הכתפיים שלה את כל הטיפול הרפואי, כותב במסמך לארכיון הגטו, במלות שנתיים, שנתיים וחצי, כשרוצים לסכם את החיים בגטו, הם פונים לכל מיני אישי ציבור, בעלי תפקידים, בין השאר פונים אליו כראש מחלקת הבריאות, והוא מתאר במסמך, בין השאר את הטקסט, את התוכן של הטקסט הבא שאני אגיד אותו במילים פשוטות, כרגע לא, ללא ציטוט. בקצרה אם אפשר, כי אנחנו צריכים לסיים את הרעיון המרתק הזה. הוא בעצם אומר, אנחנו לא נתחשבן לא עם הרופאים המומרים, והיו כמה אלפים כאלה בגטו, כמה אלפים של נוצרים, ובתוכם היו כמובן גם רופאים שלא רצו רצו להסיר מכשולים בדרך להתקדמות שלהם. הוא אומר, אנחנו לא נשמור תינה, זה לא שעה לכזה דבר, אנחנו נתרומם מעל הדברים האלה ואנחנו נשתף פעולה, וכל היהדות שהייתה מסוכסכת כל כך בין שתי מלחמות העולם, אידיאולוגיות כל כך בקחניות ושונות אלו מאלו, לא פחות ממה שאנחנו נמצאים היום, בכל אופן,
הם איחדו את השורות, ומיליקובסקי הצליח לשלב את דוקטור אנה בראודלר, שהייתה בונדיסטית. דוקטור מירה בופר, אנחנו נאלץ להסתפק בדברים האלה, בסדר? את, אני חושב שהיא התבטאת יפה. אנחנו צריכים היום הנהגה מאוחדת גם כן. אמן, אמן, כן יהי רצון. תודה רבה לך, דוקטור מירה מופר, חוקרת ומרצה בתוכנית לימודי השואה, באקדמית גליל מערבי. תודה רבה. עידית, את רוצה להתייחס בכמה מילים למגפות? לא, האמת שקראתי כמה דברים שהיא כתבה, דוקטור מרים, והאמת שהיא מציינת שם את המשמעות של הכמות של הרופאים היהודים שהיו פר בן אדם בממוצע, שזה היה באמת מאוד משמעותי בתוך העשייה שלהם, גם בגטו וגם מסתבר מחוץ עלה, והאמת, הם באמת נלחמו, היא מציינת את זה במאמרים שלה, שהם נלחמו שם על קדושת החיים, וזה מדהים. האמת, כל הכבוד. מועז גם היום. ערב טוב לדוקטור יוסף שרביט, היסטוריון אוניברסיטת בר אילן, מכללת אפרתה. אתה מומחה לשואת יהודי צפון אפריקה ומזרח התיכון. אפשר לומר שכן. צפון אפריקה לא נמצא במזרח התיכון? אני חושב שזה שני מרחבים שונים. ואני חושב שגם מדובר גם במזרח הרחוק ובמזרח הקרוב. כלומר... נדמה לי שזו חלוקה של האנגלים עשו את החלוקה של המזרח הקרוב, התיכון והרחוק. עוד בימים של האימפריה. בואו נתחיל לעבור, נתחיל לעבור ממערב למזרח, נתחיל מצפון אפריקה, נעבור אחרי זה לתיכון, ואחרי זה נראה מה יש במזרח הרחוק, בסדר? אני רוצה רק לומר שאני מחייב את המושג שואת העם היהודי, שזה קונצפט שהוא מתודולוגית, היסטורית וחינוכית, הוא מחייב אותנו. דרך אגב, לא רק שואה, אלא גם תקומה, תקומת העם היהודי. למה אתה מדגיש שואת העם היהודי, זה לא ברור? לא, כי בדרך כלל הדגש הוא על שואת יהודי אירופה, ואני בהחלט מבין למה. הבנתי אותך, הבנתי, יפה. אני גם מבין למה. הבנתי אותך, כבן לאימא טוניסאית, אני מבין אותך לחלוטין. כן. בואו נתחיל עם צפון אפריקה. כן. מדינות צפון אפריקה המרכזיות, נתחיל ממערב למזרח, במגרב, יש לנו את אלג'יריה, מרוקו, טוניס, לוב ומצרים. כן. איפה הנאצים... האם מה שאני מכיר, שבתוניס היו הכי הרבה, תוניס ולוב, נדמה לי, היו הכי הרבה נאצים או הכי הרבה בצורה קשה, זה נכון או לא? זה נכון, אבל זה גם פה יש איזושהי התייחסות לא מדויקת למאורעות, כי בדרך כלל ההיסטוריונים, ואני נמדה על ההיסטוריונים עליהם, אבל אני חולק עליהם, אני מבקש להציג תזה יותר רחבה. אני חושב שהשואה לא חוללו הגרמנים בלבד. זאת אומרת שזה בעצם תרבות אירופית ותרבות מוסלמית, שבעצם מכבר מקדמת דנא, כבר מן הימים... אתה תומך בדברים של ראש הממשלה נתניהו בחיבור בין חאג' אמין אל-חוסייני לבין ההנהגה הנאצית. כלומר, אבל זה לא היה אתמול בבוקר, אלא זה היה כבר 1,000 שנים. נכון. אולי אפילו 2,000 שנה. צריך להגיד שיהודי אירופה הולכים עם טלאי צהוב עוד בתחילת המאה ה-18. ב-1700 ומשהו, זה אני זוכר, ברקווים גרמני זה מוזכר. כן, לא, כלומר, מה שאני רוצה לומר זה ש... לשואה יש שורשים תרבותיים, ולתקומה... או שנקרא להם אנטי-תרבותיים, כן. כן, יש שורשים פילוסופיים, הגותיים, תרבותיים. אז בוא, אני רוצה להצטמצם איתך, כי אני רוצה להתחיל את הפירוט. כשאנחנו מדברים על שואה בצפון אפריקה, תראה, למעשה, מה זה שואה שם? אני חושב ששואה צריכים להגיד שזה תהליך מתפתח ומסלים, שהוא מורכב מכמה וכמה רכיבים. הבעיה במחקר ההיסטורי, שבדרך כלל אוהבים לומר ששואה שווה... רגע, תקשיב, דוקטור שרביט, אנחנו לא נמצאים עכשיו בדיון אקדמי. כן. הצופים שלנו רוצים לקבל נתונים פשוטים. בואו ננסה להיות פשוטים וברורים. נגיד ככה. שאנחנו מדברים, תלך איתי, בסדר? שאנחנו מדברים על שואה בצפון אפריקה, מה זה אומר? הרי לא היו מחנות ריכוז בצפון אפריקה. היו מחנות עבודה. לא ריכוז. שבהחלט אפשר לומר שהם דומים מאוד למחנות הריכוז. בסדר, אנחנו פה עושים evaluation. בסדר, היו מחנות עבודה, נכון. כלומר, אני רוצה שתפרט, כי אני מרגיש שאתה לא מפרט, כי יש בזה גם עניין, אני אגיד את המילה בצורה גסה, פוליטי. כי ככל שאנחנו נפרט יותר, אז מערכת את תקום ההשוואה. ואני באמת שואל אותך עכשיו אינפורמציה, לא כדי להקשות עליך. אין ספק, לא, לא. אני לא מצליח לקבל לו תשובה. אני מאוד סבר. מה זה שואה בצפון אפריקה? תראה. יש בהחלט פוליטיקה של הזיכרון. ברור. אין ספק. אל תיכנס. אבל, לזה. אני לא נכנס לזה, אבל מה שאני רוצה לומר, זה שלמעשה צרפת של וישי שלטה בצפון אפריקה, במגרב הצרפתי, בתוניסיה
ובמרוקו כפרוטקטורט. נכון. ובאלג'יריה כשלטון ישיר. עכשיו, הדבר הזה... כל עוד שהיא שלטה, היא לא התנהגה כמו הנאצים. היא הפלטה, היא עשתה בעיות, היו מקרים. כל התהליך ששמו שואה, דהיינו, חקיקה מפלה, גטואיזציה, אריזציה, הקמת יודנראט, הקמת מחדות עבודה ומחדות ריכוז, היו 30 מחדות כאלה במרוקו ובאלג'יריה, כל התהליך הזה הגיע למרוקו, לצפון אפריקה. עכשיו, באיזה שנה? מ-1940 ועד 1942. כי למעשה... 40? גרמניה עוד לא כבשה את צרפת. אבל בוודאי שהיא כבשה את צפון צרפת. צפון צרפת, כן. ב-40, ביוני 40. אז כבר ב-40 הם מספיקים להקים... המשטר הווישאי, זאת אומרת, המשטר הווישי של פטן, ביד מחוקק חקיקה מפלה, ביד עוסקת בגדואיזציה, ביד עוסקת באריזציה, זאת אומרת שהיא פוגעת מאוד בפרנסה של היהודים. ברור. והיא גם מקימה 30 מחדות באלג'יריה ובמרוקו. עבודה. עבודה. כמה אנשים, אבל... כמה יהודים מתים במחנות האלו? יש במחנה ג'לפה המונים שמתים, אבל זה שוב... זה אתה חוזר למחוזות הלא נכונים ששמע... אני באמת סקרן, אני באמת רוצה לדעת. אני מבין למה אתה שואל את השאלה הזו. כי בדרך כלל, ההיסטוריון הרגיל אומר ששואה פירושה מספר בקברי של נפטרים ונספים, ולא חד. ולא חד. לא. השואה היא תהליך שמתפתח ומסלים עד להשמדה, בששת מחדות ההשמדה. זאת אומרת שככל הנראה, אם היה יותר זמן, והגרמנים היו מגיעים, אז גם היינו מגיעים למקומות האלה. כן הייתה אנטישמיות, כן היה יחס משפיל. אי אפשר להגיד שלא. אני יודעת, אני באה מתוך משפחה מרוקאית, אני יכולה להגיד שאצלנו, לדוגמה, מספרים שבאמת המלך שם מגן על היהודים. כן, אבל זה גם כן. וגם זה איזשהו סיפור ומיתוס, וגם שם זה עד גבול מסוים. רגע, אבל בואו נעשה הפרדה בין מבצע לפיד, בסדר, טוב, שהאמריקאים נוחתים, וישי משתפת פעולה בסוף איתם. תראה, אלמלא מבצע לפיד. 43 מבצע לפיד? 42, 82, אוקיי. 82, בנובמבר 42. התהליך ששמו שואה נקטע באיבו בעקבות מבצע לפיד. ולמעשה, מי יודע לאן זה היה מגיע? מה היה קורה? כי, מדוע אני שואל את השאלה כל כך חשובה הזו? כי בצרפת זה קרה. 80 אלף יהודים, 78, 76, יש כל מיני ויכוחים, כ-80, כרבע, או אפילו כשליש של יהודי, מיהודי, רבע מיהודי צרפת, נרצחו ונשמדו בשיתוף פעולה מלא של, של צרפת הווישאית, כלומר של וישי. כלומר, למעשה, השואה היא באחריות הנאצים ובשתפי הפעולה. כולל חאג' אמין אל-חוסיידי. ברור. חאג' אמין אל-חוסיידי משדר מברלין לצפון אפריקה ולכל העולם המוסלמי, התעמולה נאצית. גם לעירה כמובן. אני רוצה ללכת איתך. אבל אז רומל נסוג, הוא מפסיד באל-אלמן את הקרב הידוע, הכוחות רודפים אחריו מצד אחד, מצד שני מגיע אייזנהאואר וכוחות בעלות הברית, ויש, נקרא לזה, הקלה בלחץ, במרוקו לפחות, ובאלג'יר אפשר לומר? לא בדיוק, אבל בהחלט יש הקלה, כן. בתוניסיה... בתוניס לא, כי תוניס זה המקום שממנו רומל יוצא לכיוון סיציליה. לא רק זה, לא, לפני כן, ב-11 לנובמבר, כלומר יומיים שלושה, אחרי מבצע לפיד, היות ובנות הברית, בעלות הברית, משחררות את צפון אפריקה, מרוקו ואלג'יריה, הרי ששולחים הצבת, גרמניה משתלט על כל צרפת ועל טוניסיה. כן. עכשיו, אנחנו צריכים, זה גם כן מתודולוגיה שמחייבת, מתבקשת. כשאנחנו מדברים על תקופת מלחמת העולם השנייה, לא מדברים בהכרח על השואה. כי יש שואה, יש נבדלות, יש נפרדות, חייבת להיות בין השואה למה הם לא מקימים בחדות ריכוז? אז תראה... דוקטור שרביט, הצופים לא עבדו על כל הדקויות האלה. תלך איתי, תעשה לי טובה. כן. למה הגרמנים לא מקימים בחדות ריכוז בתוניס? הם בוודאי מקימים. ריכוז? בוודאי. אין השמדה. תראה, ההשמדה היא הייתה מרוכזת בששת מחדות ההשמדה בפולין. ויש עשרות יהודים טוניסאים ש...
דרך איטליה ודרך צרפת, מגיעים בסופו של דבר להשמדה. מתוניס. כן, מתוניסיה. וגם כן, יהודים אלג'יראים. אתה יודע, יש איזה מטס מעל אושוויץ. נכון. בשנת 2003. ומבקש אמיר אשל. מפקד חיל האוויר. כן, מפקד חיל האוויר, אבל הוא היה קודם כל מפקד להק אוויר, אני חושב. הוא היה תת-אלוף. והוא מבקש מיד ושם חמישה שמות שיצאו מדרוסי לאושוויץ באותו יום של המטס, לפני 75 שנה. והוא מה הוא מקבל, תראה באופן מאוד סימבולי, הוא מקבל חמישה שמות של יהודים אלג'יראים, שהיו על אדמת, על אדמת צרפת. זאת אומרת שיהודי אלג'יריה היו על אדמת צרפת, כ-8% הגיעו מצרפת. הרי יהודי אלג'יריה היו צרפתים בשנת 1870. כן. אני מומחה ליהדות אלג'יריה, אז אל ת... אתה אלג'יראי? אל כן, אני נצר לרבנים חשובים שם באלג'יריה. אני לא, אני נצר למשפחה מאוד פשוטה. בסדר, הכל בסדר. זה רק אני. כולנו יהודים וכולנו... גיד גם נצר למשפחה מאוד חשובה. כולנו נבודים. אני איש פשוט, מה אני אעשה? כולנו פשוטים. בוודאי היום, בימי הקורונה האלה, כולנו מבינים ששום תואר ושום... אני רוצה לעבור איתך מצפון אפריקה. רק רגע, בתוניסיה, אני רוצה להגיע ל... תוניסיה, תדבר כמה שאתה רוצה. אמא, מדברים על תוניס. בבקשה, קדימה, דוקטור שרביט. הוורמאכט הגרמני משתלט על תוניסיה למשך כחצי שנה. נכון. אבל שים לב, הם שולחים אל ואולטר ראוף, שהוא מומחה לשואה. הוא היה אחראי למותם של 200,000 יהודים במסעות הגז. בסיעות הגז. הוא מומחה לזה. הוא עושה את זה בבלקן, והוא עושה את זה בחלבדו, והוא עושה את זה בתוניסיה. הוא רוצה לעשות את זה בתוניסיה. אבל הוא לא מספיק. הוא לא מספיק. זאת אומרת שבמקביל יש שני מאורעות. יש מלחמת עולם שנייה, ויש שואה. אני לא אספיק לבוא איתך הלאה. אתה חייב ללכת לצמצם. אוקיי. בעיראק, מה קורה? בעיראק יש בהחלט אירוע שואתי. הפרוד. בוודאי. משום ש... חאג' אמין אל-חוסייני, שבורח מארץ ישראל, הוא פוגש את, את אל-קילאדי, שהוא בעצם עושה הפיכה, והוא הפיכה פרו-נאצית, והוא בעצם כפס. למה מדינת ישראל לא מכירה בנפגעי הפרהוד כנפגעי שואה? אני חושב, אני חושב שכן. תראה, ממשלת ישראל מאוד מושפעת מן המחקר ההיסטורי. ויש דם שסוברים שזאת לא שואה, אבל ההקשר השואתי הוא ברור. חאג' אמין אל-חוסייני ואותו מהפכן שפרו-נאצי, הוא מבקש בעצם לקשור ולהפוך את עיראק לארץ נאצית. לכל דבר. הניסיון של הבריטים למנוע את הדבר הזה, הוא נמנע, ברוך השם, הם הצליחו למנוע, אבל 180 היהודים שנרצחים בשבועות 1941, הם בעצם קצה הקרחון של מה שעלול היה לקרות. עכשיו, אמרת גם במזרח הרחוק היית שואה? כן, באפגניסטן ובאיראן. במשפט, כי אנחנו צריכים חייבים לסיים. באפגניסטן היה משטר פרו-נאצי. כן. באיראן, שח, השח... יש יהודים שנרצחו? לא, אבל הם היו כפסע. כפסע. מה שאני רוצה לומר... אתה מדבר על המשטר של השואה, על תהליך השואיזציה. כן, דרך אגב, השח הפרסי מחליט להפוך את השם של פרס לאיראן. הארץ של הארים. כן, זאת אומרת שבעצם... בתוך הזדהות עם גרמניה. בדיוק. אני חושבת שבכלל מה שהוא מנסה לומר, וגם בכלל מה שאנחנו לומדים מכל הדבר הזה, זה שזה לא אנקדוטות שבאות להגיד שלאותם מזרחים, וכתב על זה אופיר טובול יפה מאוד, של תור הזהב בישראל היום, לא אנקדוטות שבאות להגיד שגם למזרחים הייתה שואה. השואה בעצם היא הסיפור של כולם. לכן התחלנו עם זה ונסיים, זה דוקטור יוסף שרביט. אני רק הייתי רוצה לומר איזה היפותזה. תאר לעצמך שהיינו מביאים את חאג' אמין אל-חוסייני למשפט כאן באלג'יריה. הלוואי. לפני אייכמן ולפני דמיין דיוק. אולי לא היה צוחקים על נתניהו שהוא אמר את זה. דוקטור יוסף שרביט, היסטוריון, אוניברסיטת בר אילן, מכללת אפרתה, תודה רבה לך. תודה רבה. נמצא איתנו על הקו רועי וולף, נכון? קצין אוכלוסייה ומיל פיקוד העורף. נכון, ערב טוב.
ערב טוב, מה שלומך? בסדר גמור, יום ארוך. יצאתם לאיזה מבצע היום? יצאנו למבצע ארוך, אני רוצה להגיד לך, בשבילי אישית המבצע הזה הוא יותר מאשר אישי, אני אישית דור שני, אמא שלי הייתה ניצולת שואה, זכרונה לברכה, יצא בגיל 5 מטרזנשט, אחת מ-300 הילדים היחידים ששרדו שם, והיום אנחנו יצאנו, אני כקצין מילואים ובכלל כפיקוד העורף במחוז חיפה, יצאנו וחילקנו פרח לכל ניצול שואה, נתנו לו תעודת הוקרה שנמצאת פה לידי עם פרח, ועברנו בית בית, עשרות כתובות, כל זוג חיילים קיבל עשרות כתובות, זה מבצע שהתחיל ביום ראשון האחרון, הוא נמשך עד יום חמישי הקרוב, ומבצע לא פשוט בכלל, במיוחד אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה של הקורונה, ואנשים אלה שנדהמים לראות חיילי צהל שבאים אליהם במדים ונותנים להם תשומת לב, הם מאוד מאוד שמחים, אבל בעצם לא יכולים לחבק אותנו, ולא יכולים להתקרב אלינו יותר מדי, ואנחנו לא יכולים להתקרב אליהם, אבל יש פה מצב שהוא אבסורדי לחלוטין, אבל עצם זה שיש תשומת לב, ועצם זה שהם מרגישים שכאילו צבא הגנה לישראל חושב עליהם, גם בימים כאלו, זה משהו שחוויה מטלטלת בשבילי היום, כל אחד ואחד, ואני הייתי בהרבה מקומות, וחלקם חיים במצב באמת לא טוב, ואין להם אנשים שבדרך כלל באים אליהם, זה מבחינתם, זה שבאנו להם היום, זה משהו שלדעתי הם יזכרו להרבה זמן, ואני מקווה להרבה מאוד מאוד זמן. תגיד, אתה יזמת את זה? למה זה רק באזור חיפה? סלח לי על השאלה. זה מבצע נפלא. זה לא רק באזור חיפה, בכל הארץ פיקוד העורף משתתף, בכמה שניתן, בחלק מהמקומות יותר שומעים, בחלק מהמקומות פחות שומעים, אבל בהחלט פיקוד העורף, כחלק, אני מגייס פה כבר למעלה מחודש, אנחנו עושים משימות בלי סוף לגבי הנושא הקורונה, אבל ביום, בשבוע כזה, אנחנו שמים חלק מהמשימות של הקורונה, כי אנחנו מבינים שזה חלק מהמבצע של הקורונה, זה גם לשים דגש על אותה אוכלוסייה שקשה לה גם ככה, ואנחנו צריכים לתת עליה דגש, ואין ספק שאוכלוסיית ניצולי השואה, היא בעצם ממש מי שאנחנו צריכים להצדיע לה היום, ואנחנו צריכים לתת לה את התשומת לה. תגיד עכשיו, ביומיום שלכם, איך הוא נראה, מה אתם עושים שם? כי יש תחושה שהסגר מצטמצם, ואנשים יוצאים החוצה, או שאני טועה. יש תחושה א' באמת, לפחות ברחוב, שבאמת העסק טיפה מתרופף, אבל ההנחיות כמעט ולא הרבה השתנו, לצערי הרב, באמת, אני ראיתי גם שאנשים יותר פחות מקשיבים להנחיות, וזה יכול ליצור בהמשך עוד גל שני, חס ושלום. זאת אומרת, אם אנחנו לא נעצור את הדברים האלה עכשיו, הדבר ייצור לגבי גל שני, אנחנו מטפלים בהמון בעיות באזור חיפה, אם זה בתי אבות, אם זה, כל הנושאים, כל התחומים האלה, אבל שוב, אם הציבור חושב שחוזרים לשגרה, לא חוזרים לשגרה רגילה, צריך להמשיך להקשיב להנחיות, ולהקשיב להנחיות מאלף עטף, זה לא, אם אומרים מספר מסוים של אנשים שחולים במקום, אז לא צריך להביא בכוונה כפול או כפול 3 או כפול 4, צריך להקשיב להנחיות של משרד הבריאות, כדי שבאמת נוכל לצאת מהדבר הזה כמה שיותר מהר, יש פה אנשים שבאמת הרבה מאוד זמן לא יצאו הביתה, אבל הם נמצאים פה ונלחמים, ובאמת רוצים שהעסק הזה ייגמר בשביל כל עם ישראל. אז מי שלא מקשיב להנחיות חס ושלום, הוא בעצם הורס לכל עם ישראל, לא רק לעצמו. תגידי, אבל איך אתם שומרים על עצמכם לסיום? לסיום אנחנו שומרים על עצמם, אנחנו שמים מסכות וכפות, מחליפים כל פעם כשאנחנו פוגשים בטח אוכלוסייה מבוגרת, זה המון המון התעסקות בתחום הזה, ולקראת סיום אני חייב, כי אני הלכתי היום כשאני הגשתי גם את הפרח וגם התעודה, אז הלכתי עם התמונה שציירו את אמא שלי, ב-1944, כשהייתה בת 4, בקטו טרזנשט, ואני הלכתי את זה איתה, וכשכמה התחילו לשוחח איתי, אז הראיתי להם גם את הקשר שלי. האמת, מרגש, מרגש, יפה מאוד, כל הכבוד. יישר כוח גדול, תשמרו על עצמכם, שיהיה בהצלחה. ערב טוב. ערב טוב. אנחנו נעבור עכשיו לסרטון של ניצולה, סיפורה של ניצולת שואה בשם תאה פרידמן. הגרמנים והצבא הרומנית נכנסו לצ'רנוביץ, הם הלכו לרובע היהודי, צעקו כל הגברים החוצה. אבא שלי החליט שהוא לא יוצא והוא יתחבא. לקחו את כל הגברים לבית הקברות, שם ירו קודם ברב הראשי, דוקטור מרק, ואחר כך עמידו את הגברים בשורה וירו בכל גבר עשרי. הגברים שנשארו בחיים, ניסו ללכת הביתה, הרומנים הכריזו עוצר, ובדרך הרבה נרצחו. אנחנו היינו במרתף ושמענו
את הצעקות של האנשים ואת העיריות, וככה התחיל הגנום. לקחו לנו את כל התכשיטים ואת כל הכסף ואת כל התעודות זהות. ברגע נהפכנו לאנשים ללא זהות. הרפסודה הביאה אותנו לעיירה מוגילב, ואז שמו אותנו בשיירה, ואני במקרה הצלחתי לצאת רגע מהשיירה, פגשתי מכירה שאמרה שכל יום בשיירה אחרת, ואם אנחנו נלך עם השיירה הלאה, אין לנו סיכוי להישאר בחיים. ואז הצלחנו להישאר שם. במוגילב היה עונש מוות מי שיוצא מהגטו. אנשים מתו מרעב, מקור, ממגפה של טיפוס שהייתה נוראי, ובגלל הצפיפות שכבו בשורה ולא שמו לב שמישהו ביניהם מת. אנשים מתו כמו זבובים. עד היום לא הצלחתי לשכוח את הזקן לבוש בשק עם עגלה פתוחה שעצר בכל בית ושאל אם יש מתים, וזרקו אותם שם לעגלה. להגיד לך שאני הרבה פעמים עוד חולמת, כמה שאני מזדקנת, אני חולמת הרבה יותר על מה שעבר. חלמתי להגיע ארצה, שיהיה לי סוף סוף ארץ משלי. דרך תנועת גורדוניה הכרתי את בלי. בלי היה ציוני, מאוד נלהב, הדביק אותי וישבנו בבית סוהר בגלל זה. יוסף ואני למדנו רפואה ברומניה. 8 שנים חיכינו עד שסוף סוף קיבלנו אישור לצאת מרומניה. רציתי להיות רופאה מגיל 6. עבדתי עד גיל 82 בתור רופאת עיניים. כיום אני בת 94. בלי היה אחד המייסדים של רפואת המשפחה בארץ. הבן שלי הוא גם רופא. האושר הכי גדול שלי זה הנכדים, שאני מקווה שאחד מהם יהיה גם רופא. הגרמנים והצבא הרומני... עידית, מה את אומרת? מרגש, לא? תראה, מרגש, והיא מספרת שהיא הייתה רופאה. היום כן שמענו על אישה מבוגרת, ניצולת שואה, שהייתה רופאה וגם מרצה באוניברסיטה ושמצאו את גופתה, שככל הנראה כבר מליל הסדר נמצאת בבית. ותשמע, המבוגרים היום, ונמצא כאן פרופסור מערבי, שבטח... דוקטור, סליחה, פרגנתי לך, הוא אפילו לא העיר. הוא זורם איתך, ברור. הוא זורם. זה עוד כמה מחקרים ועוד כמה מאמרים ולא יותר מדי... אבל באמת, הוא יודע יותר מכל אחד, כי הוא מטפל בתחום של גריאטריה. אז בואי נשאל אותו באמת, נציג אותו. דוקטור מערבי, מומחה לגריאטריה בבית חולים הדסה. אתה בעצם אומר שקצת יש פה הקפדה, אתה מביא פה איזו תזה שונה. אתה אומר שסוגרים יותר מדי את המבוגרים. תסביר בבקשה. הטענה שלי היא שההתייחסות לגיל הכרונולוגי כמדד יחיד לסיכון של הזקנים, היא התייחסות לא נכונה. מה אתה, איך אתה היית מתייחס? אנחנו יודעים שאם אתה תיקח בן אדם בן 90, קבוצה של אנשים בני 90, תמצא אצלהם הבדלים קיצוניים בסיכון שלהם. יש כאלה שהם בסיכון נמוך כי הם בריאים ומתפקדים ועצמאים, ויש כאלה שהם בסיכון גבוה. המדד הוא לא הגיל הכרונולוגי, המדד הוא התפקוד שלהם. מחלות הרקע? זה לא... מחלות הרקע, כולם מדברים על מחלות רקע. אצל אנשים... בוא תגדיר לי תפקוד, כי תראה, בסוף צריכים פה הגדרה. תפקוד זה דבר... מה זה תפקוד? תפקוד אנחנו יודעים אותו, לקום, ללכת, להתלבש, להתרחץ, לאכול. זה תפקוד. עכשיו, אנחנו יודעים שאלה שיש להם תפקוד ירוד, הם בסיכון הגבוה. זה אנשים שאנחנו מגדירים אותם תשושים, שברירים, או סיעודיים, או אנשים שיש להם דמנציה. תיקח את האנשים האלה, הם האנשים בסיכון. כל שאר הזקנים שלא מוגדרים לפי ההגדרה הזאת, הם לא בסיכון. כלומר, מה שאתה מציע פה זה מעניין. אתה אומר בעצם שרופאים יגידו מי... הם, הם אומרים כבר היום, יש לנו את הנתונים האלה, אפשר להגיד לי... מה, אתה נותן לי בפלט מחשב לרשויות? כל קופות החולים? מי בסיכון? נותן לך ישר. בוודאי, בוודאי. ההגדרה הזאת היא פשוטה מאוד להוציא אותה ממאגרי המידע של הקופות. האם אתה, אנחנו לא לוקחים פה סיכון? כי בסופו של דבר... אנחנו ראינו היום, ראינו את המקרה בבני ברק עם בחור בן 40, בחור צעיר, השאיר 14 אלמנים.
אז יכול להיות שאתה מדייק את זה, אבל האם קבוצת הגיל לא מדייקת את זה יותר? בוא אני אנסה לשכנע אותך בצורה יותר פשוטה. לכל דבר יש מחיר, נכון? נכון, אני באמת מנסה להקשיב, אני לא בטוח מה דעתי. אוקיי, אז בוא, לכל דבר יש מחיר. כן. אנחנו אומרים, אנחנו רוצים להגן על האנשים האלה, אולי חס וחלילה, אם ישמעו לי ויוציאו אותם, הרבה מהם ימותו וינשמו. אני אומר לך מה המחיר שאני יודע, ואנחנו יודעים, להשאיר אותם בבית. מה המחיר? המחיר של בדידות, המחיר של ירידה תפקודית וירידה קוגניטיבית, מדובר בעשרות אחוזים של תמותה עודפת. פה זה לא מדובר על משהו שהוא בניגני, משהו שהוא פשוט. אנחנו יודעים את זה. בוא נאמר את האמת. חייבים לקחת את זה בחשבון. אנחנו את המחיר הזה אנחנו נראה לא היום. נכון. בעצם למה שאומר דוקטור מערבי זה שלנגיף הקורונה יש גם איזושהי השפעה משנית על אותה אוכלוסייה שהיום יכול להיות שהיא בריאה, אבל היא באמת נמצאת בסיכון. כשמשרד הבריאות מדבר על מהם המחלות הרקע, אגב, אני בשונה ממך חושבת שעדיין משרד הבריאות לא פרסם מהן אותן מחלות רקע. אנחנו כל הזמן שומעים שיש אנשים עם מחלות רקע, אין בדיוק הגדרה. זה מגיע מהעולם. אין בדיוק, נכון. אנחנו שומעים את זה יותר מהעולם. יש איזה ארבע עיקרים. לדוגמה, השמנה, יודעים שהיא מחלת רקע היום מאוד משמעותית, סוכרת. סוכרת מופיעה בארבע עיקריות. אגב, כן כללית... משום מה אסתמה לא, אגב. כן שירותי בריאות כללית... מחלות ריאה אחרות, כן. נראה. צריך לומר ששירותי בריאות כללית כן פיתחו מודל. מודל שבו הם מדרגים את רמת הסיכון לאוכלוסייה. יכולים להיות גם אנשים צעירים שהם בעלי מחלות רקע, נכון. והם מסוכנים לא פחות מאותם אנשים בסיכון. מבוגרים. אגב, בסיכון. וצריך להגיד, עם שחרור וההקלות לכלל האוכלוסייה, חובה להגן על כל האוכלוסיות שנמצאות בסיכון ומחלות הרקע, צריך להגדיר בדיוק מי הם אותם אוכלוסיות, ולגיל השלישי הזה, שאין לנו אגב תוכנית לאומית להתמודדות עם הגיל השלישי, גם באופן שוטף, וזאת אחת הבעיות, אז בטח מה שלא עובד בשגרה, אז בחירום הוא הרבה יותר קשה, ועכשיו אנחנו לא יודעים מי ידאג לאותם מיליון אזרחים של הגיל השלישי, שיוצאים ביום שאחרי, וצריכים טוב, לקבל טיפול... טוב, את הולכת פה, אנחנו עוברים לא, כל נושא אגב, חדש. אגב, זה לא רק ליום שאחרי, זה גם היום. ריקלין, יש היום הרבה אנשים שיושבים בבית ופוחדים ללכת לקופות החולים, פוחדים מחשש אמיתי של הידבקות, הם נשארים בבית כי אומרים להם להסתגר, ואגב, המחיר של זה... זה טיפה משתנה, אנשים כן מתחילים לצאת חזרה. המחיר של זה יכול להיות משמעותי. הגבלות עדיין לא השתנו באופן משמעותי. אתה עובד בהדסה עין כרם? בהר הצופים. אתה באת למנהל בית החולים שלך ואומר לו את זה? מנהל בית החולים שלי, דרך אגב, הוא יוצא דופן בכל המערכת בארץ, הוא מבין עניין, יש לו ראש טוב על הכתפיים, הוא הראשון, דרך אגב, שבודק את כל הצוותים שלו. אוקיי? אז... לא, אני שואל, האם, לא, אם אתה לא חושב ככה, אתה דוקטור לגריאטריה. אבל זה לא רגע. למה אתם לא מציפים את זה הלאה למנכ״ל משרד הבריאות? אני מציף את זה בכל הזדמנות שאני יכול, אני לא מגיע ישירות למנכ״ל משרד הבריאות. אני מציף את זה ברשתות, אני מציף את זה ברשתות החברתיות. אנשים שומעים. מה עונים לך? כל המומחים לגריאטריה חושבים כמוך? אני חושב שרובם חושבים כמוני. רובם חושבים כמוך. כן, כן, יש לנו נתונים. אגב, זה מבוסס מחקרית בעולם, שבאמת אנשים שנמצאים בבית, גם מבודדים, גם הרמה התפקודית שלהם, זה לא רק נפשי, זה גם פיזי, הם לא הולכים, הם לא מסתובבים. כל הדברים האלה גורמים לירידה שמעלה מחלות. אני חייב להגיד לך, זה חידוש בשבילי, שמעתי, הבנתי להתחיל להוציא סגר. אגב, תדע לך... אבל עכשיו גם בגיל הזה, זה... תדע לך ש... אני אומר לך שלא קראתי עליך, לא שמעתי את העמדה הזאת. אוקיי. ואני משתדל להתעדכן ולקרוא, אולי אתם צריכים לדבר יותר. ולנמק את זה. אני מנמק. חוסר ניידות, אגב, חוסר ניידות ידוע, מחקרית שהיא מעלה תמותה. וגם הנושא הבדידותי, הנפשי, אגב, ציפרלקס לדוגמה, שאנשים לוקחים את זה... טוב, פוחדים גם מהדבקה, זה לא רק הדבר הזה. נכון, אבל ניתן דוגמה של ציפרלקס, שלוקחים אותו באמת לדיכאון וחרדה, והרבה אנשים שיושבים היום בבית, וזה תרופות אנטי-דפרסנטיות, נוגדות דיכאון וחרדה, שאנשים לוקחים אותם. אגב, הדבר היחיד שמעלה רמות סרוטונין, שזה מה שמעלות אותם תרופות דפרסנטיות, דיכאוניות חרדתיות, זה פעילות גופנית. אותם אנשים לא פעילים גם גופנית, אז יש לנו בעיה... לא רוצה לסרוט טיפ, אבל זה גם שוקולד. גם שוקולד, אבל תשמע... שוקולד תמיד טוב, במיוחד אם הוא מריר, זה עוזר ללב, אומרים. תגיד לי, לסיום, אתה אומר פה דבר שהוא נוגע לחיי אדם. אתה עומד מאחוריו, אתה... אני עומד מאחוריו. אנחנו מבינים את המשמעות לגמרי. אני אומר לך שאם אתה שם על כף המאזניים את הסכנה לאותם הזקנים, לעומת הסכנה של להגן עליהם בתוך הבתים שלהם, הסכנה הזאת עולה בצורה משמעותית. מהבדידות, מהירידה התפקודית, מהירידה הקוגניטיבית, אנחנו נשלם את המחיר הזה כולנו.
דוקטור יורם הערבי, הפתעת, מעניין מאוד, שווה להציף את זה, לא יודע. אני מציף את זה. אני לא יודע מה, את מסכימה איתו, אני מבין. אני מסכימה בהרבה מהדברים, אני חושבת שכן צריך לתת הנחיות מדויקות לאוכלוסייה, מי כן, מי לא. אגב, הקורונומטר הזה ששר הביטחון נפתלי בנט הציע אז, זה בדיוק זה, זה לסמן את האוכלוסייה ולראות מה מידת הסיכון של כל בן אדם. אבל אז התברר שהבדיקות של מכון ויצמן לא נכונות. לא, לא, הקורונומטר אומר, זה גם בדיקות, אבל זה גם מודל שמאפיין את הסיכון של כל בן אדם להחלות, אם יש לך סיכון גבוה, אם יש לך סיכון... אגב, יש מדינה בעולם שימצא את המודל הזה? לא. לא, אף מדינה בעולם. דוקטור ערבי, תודה רבה לך. תודה לכם. נמצאת איתנו על הקו, אני קורא לסקייפ הקו, נילי עמית, אחראית על קשרי ישראל במוזיאון פולין. לרגע ליום השואה, פרויקט נרקיסים צהובים של המוזיאון הפולני עובר לדיגיטל, נכון? נכון מאוד. בואי תספרי לנו קודם כל על מה מדובר. אתם רואים את הפרח שאני עונדת, כן. זה פרח מייר, שהוא בעצם דפודיל, נרקיס צהוב, שאנחנו, המוזיאון שלנו, מוזיאון פולין, מוזיאון לתולדות יהודי פולין, שמנציח 1,000 שנות היסטוריה, התחלנו במבצע חלוקת הנרקיסים בוורשה לפני 8 שנים, כשרק נכנסנו לבניין החדש, זה היה 70 שנה לפרוץ המרד בגטו ורשה, שנת 2013, וחשבנו שיהיה יפה אם נחלק נרקיסים צהובים כאלה לאנשים שיבואו להשתתף בטקס החגיגי שעשינו לכבוד ה... רגע, איפה הטקס הזה יהיה? לא הבנתי. איפה הטקס יהיה? הטקס, אני מדברת על טקס שהיה לפני 8 שנים, ושמתקיים מדי שנה, פרט לשנה הזאת שהתקיים טקס מאוד מאוד צנוע, כמובן בריחוק מתאים בין אנשים, הטקס הזה מתקיים למרגלות אנדרטה של רפופורט, אנדרטת השואה שהעתק ממנה יש ביד ושם. המוזיאון לתולדות יהודי פולין נבנה בדיוק מול האנדרטה הזאת, ובשטח שבין המוזיאון לבין האנדרטה מתקיימים הטקסים האלה, כל שנה בפולין, החל ב-1946, ב-19 באפריל, שזה יום פרוץ המוזיאון, המרד. המוזיאון עומד, נדמה לי, איפה שהיה גטו ורשה, נכון? נכון מאוד. תגידי, נכון, איך הפולנים מגיבים לזה? הפולנים מגיבים לזה בצורה מאוד מאוד, הייתי אומרת, בהתרגשות רבה. כי כשאנחנו בפעם ראשונה התחלנו לחלק את הנרקיסים הצהובים האלה, בשנת 2013, הפקנו 5,000 נרקיסים, חילקנו את כולם. בשנה שעברה חילקנו רק בעיר ורשה 100,000. וואו. מתנדבים, כן, עומדים בכל הרחובות בוורשה, כולל מאות בתי ספר בפולין שעומדים את הנרקיסים האלה ב-19 באפריל, כולל המון בתי ספר בישראל, שביום השואה עומדים את הנרקיסים. אגב, למה דווקא נרקיס צהוב, נרקיס צהוב מובן, אבל למה נרקיס? אני מיד אסביר. מי ששרד את המרד, אחד מהמנהיגים, מרק אדלמן, נהג מדי שנה, ב-19 באפריל, להניח זר של נרקיסים צהובים למרגלות האנדרטה. וזה הפך להיות לסמל של זיכרון של המרד הזה, של זיכרון השואה, ואנשים התחילו לבוא לתקסים האלה שבהם השתתף עוד מרק אדלמן עם נרקיסים צהובים, ולכן אנחנו כמוזיאון חשבנו שנרקיס צהוב כזה בדיוק הסמל שינציח את המרד, והאנשי הפולנים מאוד גאים במרד הזה, הרי זה היה המרד היחיד בכל העולם, הראשון, המרד העירוני, והם אחר כך שנה הרי היה מרד בעיר ורשה עצמה. והשם של המבצע הזה שמחבר בינינו הזיכרון, זאת אומרת לפולנים, מרד גטו ורשה, זה אירוע חשוב מאוד, גם אירוע מכונן בדיוק כמו אצלנו. טוב, נילי עמית, אחראית על קשרי ישראל במוזיאון פולין. תודה רבה, מחווה מרגשת, יפה מאוד, תודה. תודה לך.
עידית, תגובה שלך לנרקיסים הצהובים. תראה, זה מחווה באמת יפה ומרגשת, דווקא אותה מדינה שניסתה בהתחלה להוציא ממנה, מעצמה את אותה אחריות, לוקחת איזושהי אחריות ומחזירה, ובאותו טלאי צהוב. אגב, היום המוזיאון הזה מנגיש את זה ברשתות, בגלל הריחוק, שבלונות של אותם נרקיסים צהובים, שאנשים יכולים להוריד וגם לעשות. למה את לא הולכת פה עם נרקיס צהוב? לא הספקתי. עידית צילמן, תודה רבה לך, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני כנראה פה גם מחר, עכשיו לטקס זיכרון לשואה של תנועת הנוער, ואחרי זה המשדר המרכזי עם אמיר רבגי, להתראות לכם.